וישלח יעקב מלאכים לפניו, עשיו אחיו, אז השעיר שדה אדום. כתוב במדרש, רב הונא פתח ואמר, מחזיק באוזני כלב עובר, מתעבר על ריב לא לא. פסוק במשלי. מה הפירוש של הפסוק הזה? שמואל בר נחמן אמר, משל ראש הליסטים שהיה יושב בפרשת דרכים. שודד דרכים, היה יושב בפרשת דרכים. עבר אדם מהר ויאיר אותו משנתו, יאיר אותו. אמר לו, קום לך, שהאדם רע נמצא פה. יש איזה אדם רע מסתובב, יש איזה מחבל מסתובב, תברח, אתה יושב פה עכשיו ביער, שאולי יתפוס אותך, שאולי ירוג אותך, אז תברח. כמה ליסטים והחל להקות אותו. שאל האיש, התעורר האיש הרע? מה קרה, התעורר? מה קרה? מחפשים אותו, אתה האיש הרע? אמר לו, לא התעורר מעצמו, אלא אתה הערת אותו. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, לדרכו היה מלך עשיו, ואתה משלח אצלו ואומר לו, כה אמר עבדך יעקב. יש פה יסוד גדול, תמול במדרש הזה. יש הרבה אנשים שמתכוננים לקראת העתיד. כלומר, מכינים את עצמם, מדברים עם פלוני, עם אלמוני, שיעזור להם כאן, שיעזור להם שמה. מדבר בענייני העולם הזה, כן? מדברים הרבה אנשים שיעזור להם בענייני העולם הזה. וכשמגיעים בסוף לאותו דבר, לא צריכים כלום. כל הסדר בלעדיהם של אותם אנשים. לפעמים זה יכול להיות גם מצב שגם של כל מיני עזרה, שמבקש שיעזור לסדור לעניין פלוני, עניין אלמוני, ועושה מפעיל אנשים, כמו שקוראים לזה מפעיל אנשים אחרים. מדבר עם פלוני, עם אלמוני, תעזור לי פה, בבנייה, תעזור לי שם, וכו'. סומך עליהם, בדיוק, בטח. אז זה אומר שאם הוא מפעיל אנשים, כן, זה אומר שאם הוא מפעיל אנשים, הוא מפחד או לא מפחד? מפחד. אומר המדרש, מי שמחזיק באוזני כלב עובר, אז הכלב בסוף ינשך אותו. אם אתה מחזיק באוזן של הכלב, אתה מאיר אותו, יושן, הכלב עכשיו יושן. אם אתה תופס לו באוזן, אז אתה מאיר אותו, יקפוץ וינשך אותך. רגע, רגע. אומרים חזל, זה בדיוק מה שיעקב עשה. יעקב הוא בתחילת הפרשה, שולח מלאכים לעשיו אחיו, אל תעשה לי שום דבר, שולח לו עזים, תיישים, אלים, רחלים, כל ה... קרוב ל-600 בעלי חיים שולח לו שם. מה זה כל זה? כי יעקב מפחד. אומר המדרש, דע לך, תשמע את הלשון של המדרש, היה הולך לדרכו, עשיו לא בא אליך בכלל. הוא... ידע ו... רגע, תשמע. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, לדרכו היה מהלך עשיו, לדרכו. ואתה משלח אצלו ואומר לו, כה אמר עבדך יעקב? לדרכו. מדרש. הוא אומר, לדרכו היה הולך. הולך לדרך שלו. אתה חיממת אותו עכשיו. אתה כששלחת אליו עכשיו אנשים, אמר, הוא מפחד ממני. אני בא אליו. הערת אותו. כלומר, אם לא היית שולח לו מלאכים, נו, אז באמת, לא היה קורה שום דבר, עשיו הולך לדרכו. עכשיו שלחת לו מלאכים, זה כמו שאדם אומר למישהו, בוא, אל תבוא תתקוף אותי, אל תעשה, אתה מפחד ממני, כלומר, כן? אז אתה מפחד, אני חשבתי עד עכשיו שאתה באמת לא מפחד ממני. עכשיו אתה שולח לי שליחים, מה זה אומר? שאתה מפחד ממני. אם ככה, אני באמת רוצה לתקוף אותך. אומר המדרש, זה בדיוק מה שקרה. רב חזקאל לוי שלום עליו השלום, אומר באמת, זה דברים קשים מאוד פה להבנה. קשים מאוד, למה? עשיו באמת רוצה להרוג את יעקב, באמת רוצה להרוג אותו. 22 שנה הוא מחכה לו בפינה. 22 שנה הוא מחכה לו בפינה, שהרי עד שהוא הלך לחרן ולקח את שתי נשותיו, עבד בצון, ישר כוח, עבד בצון, ברחל, בלאה, 22 שנה עברו, 22 שנה. אז הוא מחפש עדיין להרוג אותו באמת. הוא אומר, תשמע, מה אתה מפחד? אתם מבינים מה כתוב פה? זה מדובר ביעקב אבינו, בחיר שבאבות, רגל רביעית במרכבה. אומרים לו ליעקב אבינו, נכון, רודפים אחריך 22 שנה, אבל מה אתה מפחד? מביא לה לרעיון. אומר רב חזקאל לוינשטיין, כל זמן שהצרה עדיין לא באה, אין צריך לטרוח לבקש עצות לצרה, אלא צריך לבטוח בקדוש ברוך הוא, ואם טורח נחשב מתעבר על ריב לא לא. כלומר, הריב בכלל צריך להגיע לך, מה אתה רוצה לחלות, מה אתה מכין את עצמך למה, לקראת מה? הקדוש ברוך הוא הבטיח לך. יש אנשים, אתה שואל שאלה מספר 2 כבר.
לאט לאט. כל שאלה מספר אחת אנחנו עוד לא יודעים. אבל קודם כל עדינו על הראשונה. אז רואים כאן שעומת נראה למה יעקב פחד. אני צריך להסביר למה יעקב פחד, נראה בהמשך. אבל יעקב למעשה פה פוחד ושולח לו מלאכים. אומר המדרש, כל זמן שהצרה לא באה, אין לטרוח לבקש עצות לצרה, אלא צריך לפתוח את הקדוש ברוך הוא, ונחשב מתעבר על ריב לא לא. מה אומר? הוא אומר, נכון. מה אמר לו? פעד שירגו אותי בדרך. נכון. אז הקדוש ברוך הוא, בסדר? למה? אני אגיד לך גם למה. כיוון שהאדם אומר, אני מפחד, זה יקרה. שומע? עכשיו הוא לא יעשו נס. עכשיו, תשרגו אותי, בא לי. לא, אבל שלמה המלך במקום אחר אומר, ערום רעה רעה ונסתר ופתעים עברו בין העיניים. נו. אז הוא רואה שהולך להיות איזה, אז הוא... לא ביתי. אומר המדרש, אומר פה המדרש, אני נתתי לכם עכשיו לשון של המדרש, בכוונה ציטטתי פה את הלשון של המדרש, הרי זה נחשב מחזיק באוזני כלב, מתעבר על ריב לו לא, זה כמו שכלב עובר, אתה תופס לו את האוזן, אתה מעיר אותו, כלב מסוכן, רוצה לשוח, הוא יושן, אתה חושב שהוא ער, אתה בא לשוח לו באוזן, הוא מתעורר כמה לך. זה בדיוק מה שעשה יעקב לאסף. זה בדיוק ככה. אומר המדרש, אם לא היית תופס, אם לא היית שולל את המנחה הזאת, לא היה קורה שום דבר. גם תהדים אומר, חכם ירא בשר מרע. כן. יש הרבה פסוקים, יש הרבה פסוקים. אנחנו רק רואים פה עכשיו את היסוד. בתנך יש עשרות פסוקים. בספר בן סירא כתוב, אל תצור צרת מחר כי איננה. בנו של ירמיה, אה? לפני אין צרה. אדם מכין תוכניות. אדם מכין תוכניות. אם אני אלך שם ויגידו לי ככה, אני אגיד ככה. ואין יפל טעו, ואני אדבר עם זה, ואני אדבר עם השלישי והרביעי והחמישי, אין כלום. אין כלום, בדיוק, אין כלום. זה אמרנו, זה הפסוק שאמר איזה שלמה, את אשר גורתי... לא, כתוב פה שלא. יעקב, הוא פחד, הוא הכין מלחמה... בגלל זה בא לו עשיו! בגלל שהוא הכין! מה אנחנו אומרים עכשיו? אומר המדרש, עשיו הגיע להרוג אותו כי הוא הכין את עצמו. אם הוא לא היה מכין את עצמו? לא, הוא נביא, הוא יודע משהו. אבל פה, אומר המדרש, מגלה לנו סוד. דע לך, עשיו היה הולך לדרכו. הוא לא בא אליך בכלל. שלחת לו מלאכים, הראש שלו השתנה. הרי כששלח לו מלאכים אמר, אני רוצה להרוג, אמרו, תשמע, הוא שלח לך 400 איש, זה לא היה תוכנית. הוא הלך בכלל לדרך שלו. כשהוא ראה את ה... זה בדרך כלל יעקבים אותך. נכון. מה פושטה? הוא הכין את עצמו, אם לא היה מכין עצמו, בדיוק, לא היה קורה כלום, בדיוק ככה, מפורש. מדרש מפורש, שחור על גבי לבן. כן? תשמע טוב, לכאורה אתה רואה לו בפסוק כתוב, שבאנו לאחיך לעשיו, הוא רוצה להרוג אותך, ככה אמרו לו המלאכים, נכון? כשהזאת שם, הוא רוצה להרוג אותך. כל זה היה לפני שהוא שלח. אחרי שהוא שלח. לפני שהוא שלח הוא לא בא להרוג, ככה אומר המדרש. אחרי ששלח את המלאכים, כן, באנו לחיך, הוא רוצה להרוג אותך, כן, הוא באמת רוצה להרוג. לא באמת שזה יקח מההתחלה, מגלנו למדרש פה סוד גדול. כלומר, שאילו לא היה שולח מלאכים, הוא לא היה בא להרוג אותו. אומר לשון המדרש, עשיו הולך לדרכו, לדרכו היה הולך. הולך לדרך שלו, הוא לא בא אליך בכלל. הוא לא בא אליך, הוא מפחד ממך. הקדוש ברוך הוא יכניס בו בורך בלב שלא יעשה לך שום דבר. אבל אתה מפחד, אז הוא יבוא אליך עכשיו. אתה עכשיו מפחד, עכשיו הוא יבוא. הנה, מאז הברכה והבכורה, כבר נכנס לו הפחד הזה ליעקב שרוצים אחר כך. כתוב פה שהוא הפסיד מזה. כתוב פה שהוא הפסיד מזה, כל זה לא קושיות. לא שלי, של המדרש. נכון? זה שאלה של רבי יצחק לוינשטיין, הבאתי את זה בכל... אמא שלא שמע שיהרוג אותו. נו, אז מה? אז היא אמרה לו, בטח, תיזהר. היא הלכה לפי דרכי הטבע. היא הלכה לפי דרכי הטבע. יעקב אבינו היה צריך לדעת, אין לך מה לפחד. שומע? זה פלאי פלאים. זה פלאי פלאים. אנחנו בדרגות, אלף מדרגות רחוקים מזה. גומת נראה במשך בעל שם, ודברים נוראים כותב העניין הזה. אבל אנחנו אלף מדרגות רחוקים מהדרגה הזאת, הרוחנית של ביטחון ברמה כזאת גבוהה. אבל אומר המדרש מפורש מפורש, יעקב אבינו מה שעשה בא להרוג אותו, בגלל שהוא פחד. את העיר את הכלב מהשינה שלו, בגלל שהעיר את הכלב מהשינה שלו, לכן למעשה הוא העיר אותו מהמעשה שלו, ולא רק זה. אנחנו גם נראה שכל מה שהוא עשה זה לא יעזור.
למה? שהרי כשהוא שלח לו את כל הכבשים, 580 שם כבשים, עזים, מילים, תיישים, רחלים, כל אלה, שלח לו עון עתק. שלום שכולם היו שם בעלי מומים. הכל שם הסתם, כולם היו... בסדר, אבל זה גם אצלו בנפקא מינה בשבילו, גם בעל מום עולה כסף. בסדר, אבל זה בעל מום, בשביל עשה בנפקא מינה, קשה לו, קשה, הכל בסדר. הכל עובר שם, הכל סחיר. אבל לא משנה, אבל הוא שלח לו באמת בעלי מומים. הכל היה בעלי מומים. אבל הוא שלח לו הון עתק של מתנה, דרון. חאורה זה עזר לו? לא. כתוב הישקהו, אומר התרגום לנתן, שבר לו את השיניים, רצה לשוח אותו. למה? אתה מקבל עכשיו מנחה, אתה רוצה לשוח אותו? לחאורה, לפי הכלל מה צריך להיות? אם אתה מביא לו מתנה, מה אתה צריך לקבל? שילשק אותו באמת! ומה עושה? אם המתנה היפה והיקרה הזאת, אין בא לשוח אותו. אומר המדרש, אמר עשיו, אני לא ארוג את מיטה, את אחי, את יעקב, מיטה רגילה. אני רוצה לשתות את הדם שלו בקש, כך אומר המדרש. אני רוצה למצוץ את דמו. אמר, אני אשוח אותו מהצוואר, אפתח לו שם, עשו לזה, בשיניים שלו, עשו לזה נקב בצוואר, ומשם אני אשתה את דמו. נו, רבי שלמה, איפה כל המנחה שלו? אה? נו, ככה מה? בחיים... עוד 2,000 שנה לא ילנשו עם ערבים. בסדר, נו. מה, עכשיו אתה יודע? עכשיו אתה יודע את זה? הלכה, עשיו שונא, הלכה, תעזוב אותי מה, תעזוב מה ערב רב. הלכה, אמר רב שמעון בר יוחאי, הלכה, עשיו שונא ליעקב. למה רב שמעון אמר הלכה? מתי ראית שרב שמעון בר יוחאי במקום אחר בתלמוד אומר הלכה על עצמו? מעולם הוא לא אמר את זה. הלכה? מתי רב שמעון אמר דבר שמתכוון הלכה שמותר? הוא אומר הלכה, חולקים איתו החברים שלו. הוא לא יגיד הלכה, מי פוסק הלכה כמו עצמו? ראיתם מימיך, אדם פוסק הלכה על עצמו? ראיתי איזה חכם מרמר, אומר הלכה, לא יגיד הלכה על עצמו. אחרי לא יכול להגיד הלכה כמו החכמים שלפניו, הוא לא יפסוק שהלכה כדבריו. אומר רב שמעון בר יוחאי, הלכה, אני אומר לך, אין חולק עליה, פה אין חולקים, אני יכול להגיד הלכה. אין חולק עליי. אין חולק עליי. הלכה, עשיו, שונא ליעקב. שיבוא איזה מנדאו באיזה שנה שיגיד רבותיי, אצלנו זה בסדר, אנחנו יש לנו אנשים מתורבתים היום, יש אנשים טובים היום, אותם גויים, אפשר להיות אותם ביחד. אומר רב שמעון בר יוחאי, הלכה, עשיו, שונא ליעקב. כלומר, אין עורר על כך. ראינו הרי את גרמניה. זה פלא פלאים. איך אפשר שאומה כזאת, אומה כזו, נאורה כביכול, במרכאות, כן, בזמנו. יש שם חוק בגרמניה, שמי שמצליף בסוס, משלם קנס 5 מרק גרמני. רפורט, אם השוטר תפס אותו, נותן מכה לסוס, שידהר יותר, מקבל קנס, רפורט, מוציא לשוטר פנקס... כן, צער בעלי חיים, צער בעלי חיים. לקחו 6 מיליון יהודים, תבחו אותם באיזה מיטות משונות, איזה מיטות אכזריות. איפה הנאורות שלהם? איפה הצער בעלי חיים שלהם? איפה נעלם הכל? איפה החוכמה שלהם? אמר רבי בריסק, פעם ראה איזה יהודי שהיה בחוץ לארץ, הוא ראה שם איזה אדם מנשק כלב, בעל חי. אמר, תברחו מהר מגרמניה, שואה צריכה להגיע. אמר, הם יתברחו הרבה אנשים. יש פסוק, זובחי אדם, עגלים ישקו. זובחי אדם, עגלים ישקו. הוא מנשק את העגל, הוא אוהב את העגל, אתה מבין? מכבד אותו. חבד אותו, תראה איזה חיבה יש לו לעגל. אבל 6 מיליון אנשים, אתה יודע, הוא חבק את הכלב שלו, אבל 6 מיליון יהודים, לשחוט אותם מה זה, פחות מהכלב. פחות מהכלב, זה נתפס על הראש? נתפס על הראש מה שהם עשו? לא נתפס, מי שמנסה להסביר היום את הכל, לא יודע מה מנסים, כשלא מאמינים שיש דבר כזה, כופרים בזה, אבל לא היה שואה. לא, אתם מצטעים צוחקים, לא היה שואה. יש הרבה שכופרים בשואה היום. למה, לא יכול דבר כזה, יכול מה, אנשים יעשו דבר כזה, לא היה ולא נברא, אתם היהודים ממציאים דברים. אומר רב שמעון בר יוחאי, אל תתפלא כלום, הלכה, עשיו, שונא ליעקב, זו הלכה. אין ויכוח, גמרנו, כלומר, ממתי אמרתי, אומר רב שמעון, הלכה על עצמו. הלכה, כלומר, אין חולק, אם יבוא רבי שלמה ויגיד, תשמע, עושים עם איזה משהו, אפשר לי, שום דבר, לא יעזור שום דבר. נחזור לעניין שלנו. לא רק זה, שיעקב המלחמה שלו לא עילה, אלא בסוף הפרשה, אנחנו רואים, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, יש שם 8 מלכים שיצאו מעשיו. אומר המדרש, כל פעם שאמרת לעשיו, עבדך אדוני, עבדך, אני עבד שלך, אדוני, אדוני עשיו, כל פעם, דור אחד, התעכב המלכות של ישראל. לפני שמלוך מלך בישראל, מלכו 8 מלכי אדום. למה? עזר לך משהו יעקב אבינו מהמשלוח שלך?
אז זה אמר שהוא לא. הוא רצה לשוח אותו בצבא, הבאת לו משלוח, מה צריך להיות שינשק אותך באמת עם קוף? מה הוא עושה לשם? עם קו, רוצה לנשוח אותו. לא לנשק אותו, אלא לנשוח אותו. נו, גם זה לא עזר. השתחוות לו 8 פעמים, בעבון שהשתחוות לו 8 פעמים, ואמר לו, אדוני, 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 בעבון זה 8 דורות מתעכב מלכות ישראל, מתעכב מלכות ישראל. קודם כל באו 8 מלכי אדום, ולאחר מכן התחילה מלכות ישראל. כלומר, ההשתדלות הזאת, ליעקב אבינו הייתה מיותרת לחלוטין, ולא רק שהייתה מיותרת לחלוטין, אלא בגלל שהוא השתדל, בגלל שעשה את הפעולות שלו להתגונן כביכול, בגלל זה... מה תירוץ שלו? רגע, אנחנו רואים שזה לא היה טוב, המדרש אומר שזה לא היה בסדר. המדרש כותב שזה לא היה בסדר. אחי יעקב יעדו יעשה דבר שלו... כך כתוב שהוא עשה. זה פסוק מפורש. והמדרש מגלה לנו סוד מתחת למה שכתוב בפסוק. שהעשיו שרצה להרוג אותו, זה עד... שימו לב טוב, אחרי שהוא שלח מלאכים. לפני שהוא שלח עובר המדרש, הוא לא רצה לעשות לשום דבר. בגלל שהוא שלח, בא לעשות דברים. אנחנו רואים מכאן יסוד גדול, רואים יסוד גדול, שהרבה פעמים שאדם עושה פעולות ועושה השתדלויות, ולמעשה הדבר לא עוזר. הרבי בריסק, עליו השלום, במלחמת השחרור, היה פגזים פה גדולים שירדו לירושלים. אמרו לו הרב, כשהיה למעלה, בקומה למעלה, אגב בקומה העליונה, הוא לרב ירד לקומה למטה כמו מקלט. למה, שאם חלילה יפול איזה פגז למעלה, אז הרבי המקלט יגן עליך, אז תרד למטה. הרבי בריסק בטח בכוח תורתו, אמר, אני לא מתורה, אני לא אנזק, לא צריך שום דבר, והחליט שהוא לא צריך לרדת. אמר לו, הרב, יש פה פגזים יורדים בסמוך שם, פה נפילה, שם נפילה, אז הרב ירד למטה, הרב מסכן. טוב, כמו שהוא דיבר, כמו שמדברים איזה בעיה, אז הרב ירד למטה. אחרי שהרב ירד למטה, אחרי דקה אחת, ירד פגז, הרס את הקומה למעלה. אמר לו הבן הרב, ראית איך צדקתי, אבא, ראית איך צדקתי? אם לא היית יורד, איפה היית נמצא היום? אמר לו הרב, אתה פושע ואתה מזיק. ככה אמר לבן שם, אתה מזיק, למה? למה? אם הייתי שם זה לא היה נופל. אם הייתי בקומה למעלה... רגע, רגע, זה הרבי בריסק, זה לא אנחנו. אבל אתה רואה פה יסוד גדול, גם אצל יעקב... גם אצל יעקב אבינו, זאת הדבר, לך רבה היית יכול להגיד על יעקב אבינו. אתה צריך להישמר, לעשות התכוננות. זה הכנה. דורון, מלחמה, תפילה צריך להתכונן. כן, זה אנחנו צריכים להתכונן. יעקב אבינו למעשה לא צריך כך. אז למעשה אנחנו רואים פה יסוד גדול שהרבה פעמים, מה נפקמינה? נפקמינה גם לנו כאנשים פשוטים, לפעמים אנחנו עושים, גם עושים השתדלות, כמה עושים השתדלות? יש אדם עושה 100% השתדלות ו-0 ביטחון. 100% השתדלות, מה אני? סגרתי את הכל. דיברתי עם פלוני, עם אלמוני, עם פלמוני, הכל סגור. אני מקבל את הכל. מה שביקשתי, הכל יקובל. למה? דיברתי עם ראש העיר, הכל בסדר. אבל יש אדם, אמר לו, אני התקשרתי לפקיד קטן, הוא רוצה שאני רוצה שיעזור. איי, אבל צריך לדבר עם עוד אנשים, אני עשיתי השתדלות. שעשיתי השתדלות קטנה, כלומר, אני 90% מאמין, שאני אקבל את הישועה, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, ו10% עשיתי השתדלות. ידוע שהביטחון וההשתדלות זה בעיה כמה לפתוח וכמה להשתדל, אנחנו באמת בבעיה קשה, כמה צריך לפתוח וכמה להשתדל. הכלל הוא ככה, שהביטחון וההשתדלות זה מאוזניים. כמה שאתה משתדל יותר, אתה בוטח פחות. זה הכלל. כמה שאתה, שומע בשלמה? כמה שאתה משתדל יותר, אתה מאמין פחות. אבל העדות הזאת, אתה מדבר בקשר למה שמרגישו, אם הגויים האלה צריכו איתנו בשוחר, בדרון, ולא במלחמה, לא בעילת קשה. זה בעיה. כל המדרשים שלנו הדברים האלה. פה כתוב לא כך. פה כתוב לא כך, זה מה שדיברנו, פה כתוב לא כך. אבל כל אלה שגם זמן שריונים. פה כתוב. מה שקרה לנו, רק בגלל דברים האלה. פה כתוב לא כך, פה כתוב... מדרש רבה, מדרש רבה, מדרש רבה. ואין חולק על זה. ואין חולק על זה. עכשיו, ובאמת, תשמע טוב, ובאמת, שומע לבי פריי, למה יעקב אבינו באמת לא יצא... אז הנה, השפעה מבינים יותר, ברוך השם. אז באמת, למה יעקב אבינו באמת... לא היה צריך לפחד. למה יש לנו כל כך תביעה לא לפחד? אז הפשוט הוא פשוט מאוד. אצל יעקב, אצל עשיו כתוב, הברכה שהוא קיבל, והיה כאשר תריד ופרק את העולם מעל צוואריך. הוא קיבל גם ברכה. עשיו גם קיבל ברכה. מה הברכה שהוא קיבל? אמר לו, והיה כאשר תריד, אם עם ישראל חלילה היו בירידה רוחנית, ירידה של תורה, אז פרק את העולם, אתה משוחרר ממנו. יעקב אבינו, לא צריך לפחד מעשיו. למה? הוא עסוק במה? בתורה? אם לבן גרתי, אומרים חזל, ואי לי שור וחמור, מה זה ואי לי שור וחמור? איך הוא גר איתו בכלל? לא פחד שיקלקל אותו? כתוב, לבן גרתי ולא למדתי מה עשה ורעים. רגע, אבל לא פחד שיקלקל אותו? איך אתה גר עם רשע? איך אתה גר עם לבן? לבן, איך אתה גר איתו? אתה לא פחד שיקלקל אותך? אלא, ואי לי שור וחמור, הוא דומה לי כמו שור וחמור. אתה רואה את הרשע הזה מבחינתך, זה כמו שור וחמור. אבל הוא לא בדק
על הבנות, רחל, לאה, מה צריך לבדוק? לדאוג, לדאוג. מה יש לדאוג? הם היו איתו ביחד, מה יש לו לדאוג? מה יש לו לדאוג? ודאי, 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 מה היה לו לדאוג? אין לו לדאוג שום דבר. אז שם כתוב, רבי שלמה, ויהי לי שור וחמור. מה זה ויהי לי שור וחמור? כלומר, יש כמה ביאורים של הפסוק הזה. ביאור אחד, הוא דומה לי כמו שור וחמור. אתה מתקלקל מהשור? החמור אתה מתקלקל, אבל ליד החמור אתה... בראבו, אז הוא בדיוק, אז הוא מרגשתי אותו ככה, כמו שור וחמור. ויהי לי, בעיניי, כמו שור וחמור. פירוש נוסף, ויהי לי שור וחמור. בראשי שור וחמור זה מאור, זה אחד, אבל זה כוונה הרבה. היה לי הרבה שברים, הרבה חמורים, לא אחד. כלומר, הייתי עשיר. תמיד מתי אדם מתקלקל מהרשע, שהוא צריך אותו. צריך טובות טענה, אמרנו, אתה צריך אותי? בוא תשמע מה אני אומר לך. ברגע שאדם צריך את הרשע, אז יש קלקול מהרשע. אומר יעקב אבינו, ויהי לי, הייתי עשיר גדול, לא היה לי הרבה שברים, הרבה חמורים, לא הייתי צריך שום דבר. אחרי לא התקלקלתי במעשה ורעי, פה אנחנו רואים. מה זה? אז דיברנו, אם אתה זוכר, לפני כמה שבועות, לא תתחבר לרשע, כתוב שם, אבות הרב נתן כתוב אפילו לקרבו לתורה. אבות הרב נתן. למה? שלא תדבק ממנו, תדעי, זו מחלה מדבקת. זה כמו שחלילה מצורע, אתה לא תחבק אותו, תגיד, אני רוצה לקרב אותו, שזה מצורע. שאני לא אומר, חלילה, חס ושלום, דובר ברשעים גדולים, שלא יביא לכוונה אדם רגיל, דובר אנשים שהם מושחתים מהיסוד, עושים כל מיני עבירות להכעיס וכו' וכו', אז זה מסוכן. אתה יכול לדבר איתו מעט, והוא יקלקל אותך, יקח אותך חלילה, לדרך שלו. אחרי זה, אומר, עבוד הרב נתן, אל תתחבר לרשע, ואפילו... בדיוק, ואפילו לקרבו לתורה. מה אתה אומר? לא, יש מצווה, מצווה. יעמי, אם היה מצורע, היית אומר מצווה? יש אחד אומר, אפילו שחטא, ישראל הוא. ישראל. אני אומר, לך לבית חולים למצורעים, תגיד, אפילו שמצורע, ישראל הוא, תחבק אותו. תחבק אותו. לא, זה מסוכן, סכנה, לא, זה לא ידבק ממנו. אותו דבר גם כאן. יש חיידקים רוחניים שמדבקים. הגאון בעל מנחת חינוך, ידוע שהם באים אצלו אנשים להתברך, היה בא אצלו אדם אחד, היה רב מסתכל ככה, סוגר עין אחת, קומץ עין אחת, ברך אותו. אחד הבא אצלו, פותח לו שתי עיניים. פעם שאתה אמר, מה הסגולה שלך? אחד בא, אתה פותח לו עין אחת, אחד פותח לו שתי עיניים. אתה הולך דרך העיניים, מה אתה עושה שם? אמר להם הרב, לא, פשוט מאוד. הרב בא למנחת חינוך, הוא לא רואה בעין אחת, יש סגי נאור. לא רואה בעין אחת. אז אמר כך, כשבא אצל אדם רשע, הייתי מרגיש שיש רשע לפני, הייתי סוגר איזה עין, עין שאני רואה. נשאיר את העין שאני לא רואה. זה לא רואה אותו בכלל, לא נפגע. אני לא רואה אותו בכלל. עין שרואה סוגר, עין השנייה משאיר אותה, שהוא לא רואה בלב אחרי משאיר אותה פתוח, אני מצא שלא רואה אותו בכלל. שבא אצלי אדם שהוא צדיק, אני רואה אותו ירש ומיים, אני פותח את העין, כי עין אחת אני רואה, אז אני צריך לראות אותו. כלומר, אנחנו רואים פה שאדם בראייה שלו, בראייה, בראייה, הגמרא אומרת, באחד מהמוראים, אני זוכר את שמו, שאלו אותו במערך את הימים. מה, כל המורה תפסו אותו, מה, איזה מצווה אתה, הייתה מיוחדת אצלך שבזכותה ירחת הימים. אחד ישיב שמה שלא הבאתי בפני אדם רשע. אתה אומר, רגע, מה שזה, זה לא פריצות. זה לא חלילה, אבל לא תצאו אחרי לכם ואחרי עיניכם. לא אחת שואל, מראה איסוז, איסוז, לא ראית. אבל זה אדם רשע. בר מנן, כמה מזה מצוי מאוד, אדם רואה כל מיני אנשים, רשעים, פשוט לא ראית העיניים. אתה אומר, מה זה, לא, מה יש בזה? גם כועס, כי לא עובד עבודה זרה, כתוב שאסור להביא בפניו של אדם כועס, למה? הרי הוא עובד עבודה זרה, ההשלכות שיש על פניו חמורות ביותר, חמורות ביותר. עכשיו, ולמה באמת, כמו שאמרנו, הסיבה שיעקב אבינו לא צריך לפחד מעשיו, התשובה היא, ויהי לי שור וחמור, ביאור שלישי. מה זה ויהי לי שור וחמור? מי זה שור וחמור? שור זה יוסף, זה סטנו של עשיו. וחמור, מי זה יששכר? תורה. שכה חמור, גם יש לנו תורה. אז ברגע שאתה יעקב אבינו יש לך תורה, מה אתה מפחד? לא צריך לפחד בשום דבר. מה אתה מפחד? וזה מה שלמעשה שאל פפוס בן יהודה, שתפס את רבי עקיבא, שמכיר קהילות ברבים. אמר לו, אתה לא מפחד? מלכות הרומאים תתפוס אותך, תהרוג אותך. איך אתה... אמר לי, מה קרה לכם? אדרבה, בגלל שאני לומד תורה ברבים, בגלל זה לא יתפסו אותי. למה? הבין את המשל. תגיד לו את המשל עם השועל והדגים, יום אחד בא השועל אומר לדגים, מה קרה לכם אתם? כל הזמן רצים במים, יש לך תנועה במים כל הזמן. הולך, חוזר, תראה דג פעם ראית אותו תנוח במים, שנייה אחת, כל הבן רוצה להם, מפחד שיבלעו אותו. אז הוא בורח כל הזמן, אם יעמוד יבלעו אותו. אז הוא בורח כל הזמן, תמיד הוא בתנועה. אז מה אתם כל כך מפחדים כל הזמן? בואו תעלו לי הבשה, תגורו איתנו משועלים ביחד, כמו שדורו אבותיכם אבותינו, היינו שכנים טובים פעם, עכשיו ירדתם לים. בואו תעלו לנו קצת, תחבר ביחד, למה אתם כל כך ברוכים איתנו? אמרו לו הדגים, אתה נקרא פיקה שבחיות אתה, שוטה שבחיות אתה. אם במקום חיותנו במים, אנחנו מפחדים. למה? שלא יבאו אותנו. שלא במקום חיותנו, על אחת כמה וכמה.
אם שם מפחדים, ביבשה לא נפחד, זה לא מקום חיותנו. אמר לו רבי עקיבא לפופוס בן יהודה, אתה שומע? מה ישיבו הדגים השועל? מקום חיותנו אנחנו מתיירים. הוא אומר, החיות שלנו זה התורה. אם אני לומד תורה ומפחד שהרומאים לא יעשו משהו, אם אני לא אלמד תורה, חלילה מה יהיה? מה יהיה? זה שהיה אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו, החיות שלו הייתה, מאיפה החיות שלו הייתה? מלימוד התורה שהייתה בו. כמו שכתוב שם, וישכב במקום הוא כתוב מלמד, שלא ישן 14 שנה. לא ישן בכלל, כלומר יום ולילה יושב, עוסק בתורה, יושב, עסוק בתורה. הסברנו פעם בהזדמנות אחרת, שעוסק בתורה פירושו, זה כמו שאמר בצד הכהן, והגית ביום ולילה, שהרי איך אפשר, אדם שלא ישן שלושה ימים מלכים אותו. איך אפשר מציאו זה לזה, זה קשה, קשה להבנה. אז הייתי מסבירים שהפשטו שהוא היה לומד כל יום שקוע בתורה, שגם כל הלילה בחלומותיו, רק תורה. אז עוד כשיושן, זה רק תורה. אז תורה ותורה, וזה הסביר צדוק הכהן, יש לו ספר רסיסי לילה. צדוק הכהן מלובדין, יש לו חוברת, קונטר, ספר קטן שקוראים אותו רסיסי לילה. למה רסיסי לילה? זה חידושים שהתחדשו לו בחלום הלילה. כאן נחקר שמו רסיסי לילה. נעים הדברים למי שאמרם. כי שם הוא כותב, מה זה יהושע אומר, והגית ביום ובלילה? תן את ספר יהושע, פרק ראשון, פסוקים ראשונים, והגית ביום ובלילה. איך אפשר לגוד בתורה בלילה? ביום, לומדים, בלילה, יושבים. מה זה ללמוד בלילה? מה זה? אנחנו בני אדם, לא מלאכים. מלאך, 24 שעות יכול ללמוד, אנחנו לא מלאכים, בני אדם. הסביר רב צדוק הכהן, לא פשט ככה. והגית בו יומם, אם אתה הוגה בתורה ביומם, אז מילא בלילה אתה גם הוגה בתורה. למה? כי מה אדם חולם בלילה? מה שהוא חשב? ביום. אם יחשב על שטויות, למה שטויות בלילה? יחשב על דברי תורה ביום, יחשב על דברי תורה בלילה. אז זה שאמרנו, זו הבטחה שהייתה. ובאמת הכלי יקר, באמת מתקשה בכל מה שאמרנו עכשיו. הוא אומר, באמת תימה גדולה על יעקב אבינו, ככה הוא שואל, איך באמת הוא פחד? הקדוש ברוך הוא אומר לו, שמרתיך בכל אשר תלך. ולא רק זה, 8 ימים לפני שהוא יצא מבית לבן, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ויהיה עמך. מה זה אומר, שהוא ינזק או לא ינזק? בטוח חזק. זה המופחד. זה המופחד. מה יגרום החטא? איזה חטא? אולי היה לו איזה משהו, צדיקים... איזה חטא, איזה חטא. איזה חטא. אז אמר שהחטא של כרמל הכלי יקר, יעקב הבין שהחטא שלו היה זה חנופה לרשע. חנופה לרשע שהחניף לעשיו. זה החטא שלו. אבל זה לטובה. אהבת, חצי שעה לא היית פה, אנחנו כבר מדברים חצי שעה שזה לא לטובה. אנחנו כבר חצי שעה דיברנו שזה לא לטובה, שאסור לא היה לעשות את זה. אסור לא לעשות את זה, אסור לא לעשות את זה. למנוע שלא יהיה מלחמה. אסור לא לעשות את זה, הבאנו מדרש, אבל אין קלטת. אין סוף לזה עוד. כן, כן. טוב, טוב, אבל היית לומד פה חצי שעה קודם, היית שומע דברים, מדרש מה כותב, מדרש מפורש שכותב, כן, ודאי. היית שומע מדרש מפורש שכותב לא כמו שאתה אומר, אלא עד רבה, יעקב בנו פה נתפס שהוא לא צריך לעשות שום השתדלות. את אשר יגור אותי בא לי. עשיו בא אליו בגלל שהוא התגונן. בגלל שהוא יתגונן. אם לא יתגונן, לא יקורה שום דבר. ולמעשה, זה מה שכתוב בפסוק, בספר פנים יפות כותב, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. למה? מה זה כי הרי אנוכי? כי בגלל שאני מפחד צריך להציל אותי. שמעו אותו פשוט הפסוק לפי המהלך שלנו. כותב בספר פנים יפות, זה ההסבר של הפסוק. ריבונו של עולם, פלל יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. למה צריך אבל? אבל הבטיחו לך. כלומר, כביכול פה יעקב מתוודא על משהו של הלא מלאכים. שבו נבטון, פה הוא מתחרט מה. פה הוא כבר, כי הרי אנוכי אותו. עכשיו אני זקוק לתפילה. לפני שמה, לפני שלעתי מלאכים, לא הייתי צריך. הביטחון לא. לא, היה לי ביטחון, אם היה לי... אם היה לי ביטחון, לא. בדיוק, אם היה ביטחון, לא צריך כלום. אבל עכשיו ששלחתי לו מלאכים, מה אומר יעקב אבינו? הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו. בגלל שפחדתי ממנו, פן יבוא ויקן יהיה מלבני. זה אפשר... לא, לא, כך כתוב שלא. אנחנו לא פעם, אנחנו לא בדרגות האלה, לפעמים, אני רק אומר... בדרגות כאלה יש מי שבבית ככה... ככה צריך להיות. ככה צריך להיות. אתה מכיר את המעשה עם האנשי הכי גדול שפעם דרש? אמר רבותיי, בעל הביטחון זה לשבת בבית, לא לצאת. פרנסה תבוא לך לפתח הבית. זה לא משהו אחר, זה בדיוק זה, מה זה משהו אחר? זה זה. לא צריך להתכונן לכלום, לא צריך להתכונן, שב בבית. פרנסה תבוא לך הביתה, או אז אנחנו מדרגות כאלה, אנחנו רחוקים 1,000 מדרגות ממדרגה כזאת. אבל עוד פעם, למה אני אומר את זה? כשנדע שזו דרגה כזאת, אז לפחות אם עלינו 2 מדרגות לכיוון זה, זה גם טוב.
גם טוב. אם אתה עלית גם שתי מדרגות והתחזקנו להאמין, לעשות פחות השתדלות, אנחנו עושים הרבה השתדלות במשך החיים. המון אדם מדבר עם זה, ותעזור לי פה, תעזור לי שם. אבל רגע, רגע, תראו, שכחתי, מהו לא דיברתי, שכחתי, נזכרתי. הוא גם יכול לעזור לי. היי, נזכר, ברור, והרביעי, והחמישי, והעשירי, איפה בית, אחד שכחת, את מי שכחת? זה תירוצים, זה תירוצים, זה תירוצים של חוסר ביטחון. כל מה שאמרת, הכל תירוצים. בוא נהיה אמיתיים, אדם שמאמין, שולח אנשים? אני שואל שאלה פשוטה, אדם שמאמין, אדם שמאמין שולח אנשים? אבל היום בן אדם טבע. טבע זה לא מאמין. הולך איזה פקיד, הוא מכיר אותו, הוא אומר, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, בסדר. יפה. עכשיו, יש אדם שהוא מאמין בדרגה יותר גבוהה, שם את זה בטבע של המכתבים, אומר, השם יעשה הטוב בעיניו. הבנת? לא צריך שליחים. זה דרגה. אני לא אומר לך שזה... אני לא אמרתי לך שכולם עושים, זה דרגה. עכשיו, צריך לדעת כלל. כמה שאתה משתדל יותר, ככה אתה מאמין פחות. זה הכלל. זה מאוזניים. אולי אפשר להגיד, אדם, כמו שאומר רבי אפרים, קודם כל, מה שבא עליי, אני מקווה את זה מה שבא. לא, כשבא, לא, מחילה, מחילה. כשבא, ודאי צריך לפעול. כשהגיע, ודאי צריך לפעול. אבל את הפקיד הזה... לא, זה לפני שהגיע. זה לפני שהגיע. הוא מתחיל לעשות הכנות. לפני שישלחו להם מכתב הזה, והוא, אני אעשה הכנות, שיהיה כך וכך וכו'. זה לפני. יעקב אבינו, מתי פעל? לפני. לפני עשיו לא בא אליו להרוג אותו בכלל. הוא פותח תיקים עכשיו. לא, מה פתאום, מה פתאום? הוא הולך, שולח מלאכים לעשיו, תשאל אותו מה, מה קורה איתי? הוא עורר את הדוב. אוהב, אין את הכלב מהשינה שלו. אין את הכלב מהשינה שלו. אגב, למה אתה שולח מלאכים? כזו רבי משמעתי לך בכל השנת לך, מה אתה שולח מלאכים? אומר המדרש, עשיו הולך לדרכו, הולך לדרך שלו לסיר, מה אתה בכלל מהיר אותו? שלחת מלאכים, אתה קצת מפחד, עכשיו הוא יבוא באמת להילחם בך. עכשיו זה מסוכן. עכשיו זה מסוכן. לבן שאלת הבן שלי, ויוסף תיקן את זה. את האלוקים אני ארא. את האלוקים אני ארא. כן, נכון, נכון, נכון. השם לי, שימו לב טוב, דוד המלך. מה אומר בפסוק התהילים? השם לי, מחילה רגע, השם לי לא יירא. אז מה יעשה לי אדם? השם לי, אם זה שהשם עושה את הכל, אז לא יירא. אז מה יעשה לי אדם? ראית? כלום. מה שואל? כן. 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 אתה רואה פה על בחינה של יעקב אבינו עכשיו. אנחנו כאן מדברים על הבחינה של יעקב אבינו. דיברנו על המדרש, הבנו מה המדרש טבע מיעקב אבינו. יש אצל הסר, משהו דומה לזה, כי נכון. בספר שומר אמונים כותב בשם הבעל שם טוב, דבר מבין מאוד. הוא כותב, תראו עוד יותר דרגה גבוהה. זה דרגה שפילי פלאות. כמו שאדם בא לו צרה, כמו שלא התפלל עליה בכלל. תראו, זה דרגה גבוהה עוד יותר עכשיו. איך לא התפלל? אני רגוע נסביר. למה? יש לו בעיה, לא התפלל. לא התפלל, לא. לא התפלל. למה? יפתח בהשם, שמה שצריך לעשות אותו בעיניך עשה. לא מתפלל כלום. לא מבקש להתבטל ולא שום דבר, תשאיר כל ככה. למה? יפה. אומר, כשאדם בוטח בהשם, כתוב במדרש, והבוטח בהשם חסד יסובבנו, הבוטח בהשם אפילו רשע. הבוטח בהשם ואפילו רשע. אבל מי שמתפלל, בודקים לו את התפילות. אתה הבנת עכשיו מה כתוב בו? כשאדם מתפלל, יבואו שתבטל גזרה פלונית. בסדר, בודקים אותו. אתה בכלל רואי שיבטלו את הגזרה? אולי דווקא צריך כן לתת את הגזרה הזאת. עד רבה. לאדרבה ואדרבה, הפה שהתיר, הפה שעשה, זה שמדבר, אדרבה, צריך כן להעניש אותו. אולי הפוך, לא הפה שעשה, אלא הפה שהתיר, הפה שעשה, הפוך. אז, אבל אם אתה בוטח מה שכבר שאני מאמין בך שהכל לטובה. הכל לטובה. רגע, אני אומר לך מה הבעל שם כותב, מה הדרגה הגבוהה ביותר, איזה דרגה ענקית שיש כאן. תראו איזה דרגות שיש כאן. זו עוד דרגה באמונה. הוא אומר, אני בוטח בהשם ולא בקשר דבר, מה שהטוב אינך עשה. לא מבקש אפילו שיתבטל.
למה? הוא יודע, בורא עולם לא עושה רע. ממנו לא יוצא רע. הוא בוטח בהשם באמונה שלמה שכל מה שהוא עושה זה רק לטובה. אמר, בהשם טוב, יותר בטוח שהגזירה תתבטל מאשר שיתפלל. למה? כשהוא בוטח בהשם, כתוב, הוא בוטח בהשם, אז סבלו, אפילו רשע. אפילו להחליט אם הוא רשע, אבל הוא בוטח בהשם. אבל מי ש... לא, לא, לא הולך לכיוון של ביטחון, לכיוון של תפילה, תן לי, תן לי, תן לי, כמו שאני מתבטל. רגע, מה אתה מבקש? מי אתה בכלל? מה אתה דורש בכלל? מגיע שיתנו לך? ממי אני מבקש? לא הבנת אותי. לא אמרתי לך לבקש מהשכנים. מגיע לו. אני רק אמרתי לך שבעל שם טוב כותב שמעלת הביטחון יותר גבוהה מתפילה. למה? כי תפילה נבדקת, ביטחון לא נבדק. שומע איזה כוח יש בו? אדם שאומר, אני סומך עליך ריבונו של עולם שאתה טוב בעיניך עשה, נגמר הסיפור, כשהוא יעשה את הכי טוב שיש. ברור מה זה, אז הוא לא מאמין. פעם כן, פעם לא, כשמתחשק לו, זה לא הולך. לא כשמתחשק, כשמתחשק. זה דרגה, למה אני אומר את כל זה? שהוא מראה כאילו הוא לא סומך על כושר השיפוט של השיפוט. כן, כן. זה לא נקלקל, לא נוסיף מילים יותר, כי המילים פה מדויקות מאוד, אם נפרש יותר מדי, נאבד את הכל. לא, לא כדאי, לא, בלי להגיד, נשאר במילים המצומצמות של הבעל שם, כשהוא צמצם את המילים, כל מילה פה מיותרת. ביטחון מול תפילה. ביטחון בלי פרשנויות, כלומר, הדברים, בלי פרשנויות, הדברים פשוטים. פשוטים, פשוטים אם נצמצם אותם, אם נצמצם אותם. יש ביטחון ויש תפילה, אומר בעל שם טוב, תישאר בביטחון יותר טוב משהי תפילה. למה? כי הביטחון לא נבדק, האיש הבוטח בעל שם, חסד יסובבנו אפילו רשע, אבל מצד שני, התפילה, בודקים את המתפלל. האם הוא ראוי לבקשה או לא ראוי לבקשה? לכן נפקא מינה, אנחנו פורים את הדרגות, נכון? ודאי וודאי, שפה מדברים על הדרגות של יעקב אבינו, רגל רביעית במרכבה, מה לנו לדרוש את זה מאיתנו, של אנשים פשוטים, לדרוש דברים כאלה, דבר גבוה מאוד, אבל נפקא מינה, שגם כשאדם עושה השתדלות, שידע שההשתדלות היא מוכרחת לפי הטבע. כלומר, שאנחנו לא בדרגה כזו גבוהה של כאלה מאמינים, ככה, כאלה גבוהים, אז עושים השתדלות כי אנחנו נספק את היצר. עכשיו, וכמה שפעות אתה עושה השתדלות, אתה יותר מאמין. זה הכלל. לכן אם לצאת ידי חובה, נקרא, השתדלות שאנחנו עושים, זה נקרא בשלמה לצאת ידי חובה. לצאת ידי חובה, לא, אנחנו לא בדרגות כאלה של יעקב, אבינו ודאי שלא, אז ההשתדלות, הנה, פניתי לפלוני שיעזור, זהו. עכשיו, אם בורא העולם רוצה, פלוני הזה יעזור. אם בורא העולם לא רוצה, 400 איש לא יעזור. 400 איש אימו לא יעזור, לא יעזור שום דבר. אז למעשה הביטחון שאנחנו עושים, ההשתדלות שאנחנו עושים, זה כביכול, בואו נשאר, עושים להשתדלות לצאת ידי חובה. כי אנחנו לא בדרגה, כמו שאומר על שכה הקדוש, יושבים בבית ויבוא לנו פרנסה הביתה. אף אחד לא ראיתי שעושה דבר כזה, יושב בבית, כי אחרי שעתיים שמישהו לא דופק לו, מביא לו כסף, הוא בורח מהבית ויוצא בחוץ ומחפש עבודה. אז אנחנו לא בדרגות הגבוהות האלה, ודאי שלא, אבל לפחות השתדלות קטנה, וישידע, כמה שפחות הוא משתדל, הוא יותר מאמין, יותר מאמין. כמה שפחות השתדלות זה יותר אמונה. הרי הרשע הוא לא מאמין. לא, שיהיה בריא, רשע כבר עושה עבירות, הוא מאמין, הוא עושה עבירות, מסכן, לתאבון. לא, בדם מאמין. בדם מאמין. בדם מאמין. הגנב בפתח, אומר המדרש, גנב שבא לי, ריבונו של עולם, תעזור לי בגניבה הזאת. תעזור לי שאני אפרוץ סבן והכל יהיה בסדר, יעבור בשלום, אחר כך ניתן גם מעשר לצדקה, ניתן גם כסף לצדקה אחר כך. נו, הוא מאמין או לא מאמין? בקדוש מסיע בידו, ודאי. ודאי מסיע בידו. נו, אז אני שואל, נו, אז הוא מתפלל, הגנב הגדול מתפלל. כן, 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 השגיאה לכמה דקות שלא יתפסו אותי בדרך, כן? נו, זה מה שרוצה, בדרך שאדם רוצה ללך, מולכין אותו, מה מולכין אותו? הוא רוצה ללך בדרך, הולכים אותו לכביש, איפה שילך איזה כביש שהוא רוצה, כשהוא ילך איתו, יוביל אותו. עוד פעם, אז הוא מבקש, מה, הוא לא מאמין? גנב הכי גדול. אבל הוא, זה בדרך שאדם רוצה ככה, מולכין אותו, מה אתה רוצה? שמחר לא יגיד לו, עזרו לי, יש בחירה. תעשה מה אתה רוצה, יש בחירה, לטוב ולרע. רק מה יש הבדל? שלטוב יש יותר סיוע, לטוב יש סיוע יותר גדול. זה מסעין אותו. בא להתאר, מסעין בידו. הרי דבר כותב מה זה מסעין אותו, שולחים לו מלאך טוב שילווה אותו. מקבל סיוע של מלאכים שמלווים אותו. אבל בא להתאמה פתחים לו. פתחים את הדלת, אתה רוצה ליפול טיפול, אבל סיוע פחות הוא מקבל. וכתוב במדרש שהגנב שמתפלל, התפילה שלו נשמעת. נו, אז מה, הוא לא מאמין? הוא מאמין ולא שהוא מאמין. אם הוא לא מאמין, הוא מתפלל? אם הוא לא מאמין, הוא מאמין. מה זה למה? כי הוא מאמין חלקי. הוא מאמין חלקי. הוא מאמין חלקי, מה השאלה? הוא מאמין, הוא מאמין חלקי. הוא מאמין חלקי. תשמעו טוב. כותב השם... תשמע, תשמע, תשמע.
תשמע טוב, כותב מסיים הרב שומר אמונים, אמי ירון מרתה, מסיים דבר מביא, ואני כותב בעצמי, הוא מדבר על עצמו, בחנתי פעמים רבות, שהבהילו אותי כל מיני פחדים ואיומים מאלו הפתעים, אלו בתקופה של הרבה אנשים שומעים על החיים שלו כנראה, ולא האמנתי לדברים כלל, ושמתי ביטחוני בהשם הטוב, וראיתי פלאות גדולות בעזרת השם יתברך. מה ידע זה על עצמו? אז הרב כותב שהוא קיים את זה, כלומר הוא לא עשה שום השתדלות. הרב ירון רטה, שומר אמונים. הרב שומר אמונים. הוא אומר, אני עשיתי זה בעצמי, רב אחרי נתתי מוסר כזה גדול, טוב, נאי דורש, אולי חלילה לא, מה אני גם קיימתי. רב מסיים, ואני בעצמי עשיתי את זה, פעמים רבות כך כותב הרב, שהבילו אותי כל מיני פחדים ואיומים, מאלו הפתעים, היום יש מכאן שמציקים לו, רוצים לחלילה לעשות קץ לחייו חלילה, כל הרשעים שמציקים להם אותם צדיקים, ואני לא האמנתי לדברים כלל, לא חששתי להם בכלל, ושמתי בתחוני בהשם הטוב, וראיתי פלאות גדולות בעזרת השם ברך. אז זה מפורש. אז לכן אני אומר עוד פעם, נכון שהיהודי המאמין, הוא לא עושה שום השתדלות, שום דבר. מה? מה? נכון. נכון? בטח, מה אדם חשב שישב בבית הולך לעבודה, הוא יקבל פתאום כסף, יש לו מישהו ביטוח לאומי, יתנו לו איזה צ'ק? לא, לא ככה, זה לא עובד ככה. אפילו יכול להיות שבוע גם בלי כלום. ולא יביא לו כלום, וזה הניסיון שלו, ודאי, זה הניסיון, ודאי, מה השאלה, זה הניסיון הגדול. אז זה מה שאומר פה הרב. אז לזה שאמרנו, יוצרנו שתי דברים גדולים. לפני שבא הצרה לאדם, שלא עשו שום השתדלות. אדם אומר, אם ושם מה, ואם יבואו ואני אגיד ואני אעשה, כל מטל מבוטל. כי אצל יעקב אבינו ראינו, בגלל שהוא אמר, אני אפעל לפני שתבוא הצרה, כשהוא אמר לה, תיארת את הכלב מהשינה, תפסו לו באוזן. אז לכן, לפני שיש בעיה, לא מדברים בכלל. יש לנו רגע, אם אני עשיתי ככה, אני צריך להתכונן, שאם יבואו וישאלו, אני אגיד, לא יבואו ולא ישאלו. אתה, הבנת? אתה... לעולם אדם יגיד תפילתו לא על זה, לא על זה, לא על הדברים האלה, לא על הדברים האלה, לא על זה. אומר המדרש, תשמע טוב, אומר המדרש, תשים לב טוב, להתפלל אתה צריך, ודאי, מה השאלה? להתפלל כמו בננה, כמו שאומר המאירי, דיברנו... לא, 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 אז הסברנו פעם מאירי, המאירי כותב, שאם אדם מתפלל כמו שצריך, זה אוטומט אין לו חולה בבית. זה אוטומט, תהיה בן אדם, כלומר, תפלל כמו שצריך, תעבוד, תשאול אותו כמו שצריך, אתה מכוסה, זה מוגן, גמרנו. תפילה כמו שצריך לימוד, כמו שצריך, זהו. עכשיו, אתם מעבר לכך מה אומר, בוא נעשה גם משתדלויות. נדבר עם פלוני שפלוני לא יבוא ואלמוני לא יעשה וכו', לא, לא צריך שום דבר. אין צרה ברוך השם, אין שום דבר, מה אתה פותח תיקין? אבא אתה פותח את הפה ומנסה כל מיני דברים, ואתה שיגור אותי, בא לי, אל תפחד מכלום. חלילה שבא כבר בעיה, הוא נמצא בתחילת בעיה, זה צריך השתדלות. ודאי, זה ודאי, אני מדבר לפני. לפני שבא זה דביעה אצל יעקב אבינו, שהוא פעל לפני שהגיע הבעיה. הוא פעל לפני, אבל אחרי שמגיעה הבעיה, השתדלות. כמה להשתדל? תולי בגודל האמונה. כמה שאדם מאמין יותר, הוא משתדל פחות, זה כמו מאוזניים. כמה שהוא מאמין פחות, אז הוא ישתדל יותר, אם הוא מאמין יותר, אז הוא ישתדל פחות. תולי כל אדם לפי משהו. לנו, ודאי שלנו בדעות כאלה, שבהבנות הרבים יש הסתר פנים גדול מאוד. הסתר פנים גדול מאוד. ממש הסתר פנים גדול, כמו שבחז"ל כתוב, אחרי שנהר בית המקדש, שעוד היה הערת פנים, כתוב מציץ מן החרקים. אומר המחר, מה זה מציץ מן החרקים? שאחרי שנהר בית המקדש נשארו חלונות קטנים שבהם מתקבלות התפילות. חלונות קטנים. כלומר שלא הכל מתקבל, אם צמצמו את החלונות, זה אומר שיש צמצום בקבלת התפילות. אז זה נקרא גדר של הסתר פנים, אז זה נאמר בשיר השירים מציץ מן החרקים, זה נאמר על חרך חורבן הבית, זמן של חרך חורבן הבית, אז ודאי שיש הסתר פנים גדול, לכן ההשתדלות היא קצת יותר. אנשים משתדלים קצת יותר, זה טבעי הדבר, שבסתר פנים כזה גדול, אז ודאי שמשתדלים, לכאורה אנשים משתדלים לכן יותר. וצריך לדעת, שכמה שאדם משתדל פחות, יותר מאמין, כמה שמשתדל יותר הוא פחות מאמין, שמזכה לו בעזר השם, שנזכה להתחזק באמונה, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. היום, כשאדם לרב מתייעץ איתו, מה אמור שאומר אותו מה לעשות? הוא אומר, תראה את לא איתו, תגיד לו אני שלחתי אותו. כן. אז מה? אז עשית השתדלות. כן, אבל מעבר לכך, אחר כך אתה אומר, רגע, בוא נשאל כבר תלמוני, אם מכיר, תראו את זה, מה אתה ממשיך עליה לעבוד, אה? אז אם ממשיך לעבוד, זה גם מעבר להשתדלות. מעבר. שלח לפלוני, גמרנו, זהו, בזה נגמר להשתדלות, זהו. כן. פתחות הדלת, אמרו לו, אתה נפקת בדלת, זה בקשת אוכל, למה אתה בורח? לא, אני עשיתי את ההשתדלות שלי, זה ברמה שלו, בעשב כבר כבר. כן. מי שהתפרסם היה עני, שכן, נפקת בדלת, כן, כן, כן. וברח. כן. פתחות הדלת, זה ההשתדלות, כן. כן. זה נחמד.
נכון. כן, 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 כן. יש הרפידן כותב, הרפידן כותב שאדם בסוף כל תפילה יסיים אחרי כל הבקשות הגדולות שלו, יבקש והטוב בעיניך עשה. כך כותב הרפידן. למה? אנשים מבקשים הרבה דברים, לא תמיד כדאי להם לקבל אותם. לפעמים זה במקום דברים אחרים. חלילה קצת סובל פה ושם, מים ראשונים ומהונים, כי הוא מתקן כל מיני דברים. הוא מבקש לבטל את הדברים האלה, צריך להיות דברים יותר גרועים לפעמים. לכן אומר ריבונו של עולם, אני מבקש, כן, אני מבקש. אבל בסיום התפילה והטוב בעיניך עשה. אתה יודע מה טוב לי, מה לא? אם טוב ככה, אז תשאר ככה. ואם לא, אני יכול לבקש ולקבל גם את ההטבה, אז אני רוצה את ההטבה. פדש שלי, מי לא רוצה הטבה? כולם רוצים הטבות. אבל אם חלילה, כשאתה אומר, זה מצבך עכשיו, כל מה שקשה לך, יותר טוב מאשר שלא יהיה המצב הזה, לא יהיה התרדות האלה, אז הטוב בעיניך עשה. הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לנו, מה לא טוב לנו. אנשים לוחצים, לוחצים תפילות, תפילות, תפילות על דברים. צריך להתפלל, אבל תיזהר שהתפילה לא תהיה לרעה. כלומר שהבקשה תתקבל וזה, איך אומרים? אתה יורה בעצמך. אתה יורה בעצמך פשוט. לכן מה תסיים בסוף? והטוב בעיניך עשה. תבקש מה אתה רוצה, תפקע על מה שאתה רוצה, הכל אתה יכול לבכות, על הכל. אבל בסוף תסיים, ריבונו של עולם, אני לא לוחץ. והטוב בעיניך, אפילו תפקע, אין בעיה. אבל בסוף מה אתה אומר, והטוב? בעיניך עשה. אנחנו אומרים זה, טוב בעיניך לברכנו. טוב, זה לברכנו, לא לטוב בעיניך עשה. אני עכשיו ביקשתי בקשה, אז בסוף אני מסיים, והטוב בעיניך עשה. שימו לטוב, בסוף הבקשה שלך הפרטיות, והטוב בעיניך עשה. זהו, אז מה זה אומר? שאם טוב לי לקבל מה שביקשתי, אני רוצה. ואם לא טוב, אני בטוח שזה טוב. אדון שבקש, הוא מבקש רע? הוא בטוח זה טוב לו, הוא במאה אחוז בטוח זה טוב לו, אבל בורא עולם יודע, אם מה שקצת הוא מתייסר עכשיו, אולי זה הכי טוב לו. אולי זה הכי טוב לו. אז הוא יכול ללחוץ חלילה על דבר אחר, ולהפסיד מקום יותר גדול. לכן הוא אומר בשלום, אני לא לוחץ. אני ביקשתי ואני רוצה מה שביקשתי. אני רוצה, כי אני לדעתי הקצרה רוצה, זה מבין, מבין שזה טוב. אבל אתה באמת יודע אם זה טוב לי, או לא טוב לי. אז מה טוב בעיניך עשה? אתה תעשה מה שטוב. טוב. איך כתוב הפסוק, והיא לי שור החמור, והיא זה שור צער. מה קורא שלה? מגרו. אמן וכן למור. בגלל הרדיפה של עשיו. עם כל מה שיש לי, כשהסב רודף אותי, זה לא שווה כלום. טוב, סעיף, סימן שהיא ב', סעיף י' א'. מי שנלחה ידו בטין, מקנחה בזנב הסוד ובזנב הפרף, במפה הקשה, השלילה לאחוז בה קוצים. אבל לא במפה שמקנחים בידיים, שלא יעשה כדר שהוא עושה בכל ליבוא לי לחפש את המפה. כן, אז הנה, רואים פה יש מרן מאוד מעניין, מי שהתלכלכה ידו בטיץ, במלט, מקנחה בזנב הסוס, בזנב הפרה, סתם נראה, בהמשך נבהר איך מותר בכלל לקנח ידיו בבעלי חיים, מותר להשתמש בבעלי חיים בשבת בכלל. ואיפה יש בעלי חיים? אצלי כתוב זנב זה סוס, סוס זה לא בעל חיים, מה זה? אבל לא, אין לנו פה, יש לנו פה בסוסים. אתה כבר תשמע, או שתשמע את הלכה, דגים יש לך במקפיא? לא, לא, דגים לא מבושלים. נו, אז זה קשור לסוס פה. מוקצה. אומר, תשמע איך. כן? אז הוא רוצה לקנח ידיו בזנב הסוס, בזנב הפרה, או במפה קשה שעשויה לאחוז בקוצים. מוצאים איזה קוצים. אז מה אני כותב? כל זה מותר. סתם שאלה, איך מותר לגעת לגוע בזנב הסוס, בזנב הפרה? זה לא מוקצה בכלל. אדם יכול להישען על בהמה? לא. קל וחומר, אפילו שלא מזיז אותה. הוא משתמש בבעלי חיים. קל וחומר שאסור בכלל להזיז את הזנב. כשהוא מקנח עכשיו את הידיים שלו בזנב, אז כל הזנב זז שם, ודאי, מה הספק? איך זה מותר? אז קודם כל, זו שאלה בלכות מוקצה, נבהר את זה בהמשך. מרן כותב, שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחול, מה הבעיה? תקנח ידיים בזנב הסוס, מה הבעיה? ומרן, מותר כל זה לעשות, זה מותר, אבל לא במפה שמקנחים בידיים. אם יש לך טיט, מלט ביד, תלכלך אותה בשבת, כן? אל תקנח את הידיים במפה שמנקבים בזה ידיים. למה? שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחול, ויבוא לחבס המפה, לא מאוד מעניין. אם אתה תקנע את הידיים שלך מעתיד במגבת, המגבת מה יקרה לה? תלכלך. מה תעשה אחרי זה? תבוא לחבס. מה פשט כאן? אסך לומר... יש חסוי שחבס... או, תשמע, תשמע טוב, תשמע. אז בוא, בוא תשמע, תשמע טוב עכשיו. למעשה... הגזירה היא שייכת בזמנם, היא לכאורה, אני אומר. אולי למפה, היא בפית אחת. לא, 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 תשמע טוב. היום בזמננו שהמים מצויים, אז אין בעיה. ממתי אדם מתחלך לו בגד ומפעיל מכונה היום?
היית אדם מחמס בגד אחד במכונה? לא, לא. חכים, שהסלסלה תתמלא, ואז מחפשים. בזמנם כל בגד שמתלכלך הם מחפשים אותו. יפה, אז כן, המצב בזמנם קודם כל לא היה כזמננו. זה דבר אחד. השאלה, האם בכוחנו לעקור דבר כזה? מי אמר לנו לחלק את החילוק הזה? אבי בסקט שירות כותב, שפעמים גם בזמננו זה שייך, למה לפעמים, בגד מתלכלך מאוד. אתה כחס על הנר, כחס על שבת, אתה אומר, וואי, חוץ לגבותכם, ילד יקיע על איזה בגד או משהו, אתה משאיר אותו ככה? לא, אתה הולך לחפש אותו מיד, נכון? למה? שלא יספוק את הריח, לא יספוק את הזוהמה שלו, ואז הבגד הזה יכול גם ללכת אחר כך, יכול גם להתקלקל לגמרי. אז גם היום יש בגדים שכן אנשים מקפידים. רק מראה פה מדבר על מגבת שמקרחים בת הידיים, זה לכאורה פחות מאשר בגד, כן? מגבת היא פחות מבגד. אז מראה כותב שאל תעשה את זה, למה? שלב או כדך שעושה בחול, מה יבוא לעשות? לחבס. ככה עושים. בגד שיתחלך בלכלוך לא שגרתי, כמו טיט וכדומה, מיד לאחר מכן הולכים לחבס אותו, למה? כדי שלא יתפס העתיד בבגד. לכאורה, היום זה לא כל כך שייך, כי בפרט בזמננו שהמנהג, שלא מחפשים בגד בגד. אתה מחכה לערימת כביסה, עד שיתמלא מכונת כביסה, נכון? מי מחפש שם בגדים? עד שלא יתמלא חצי מכונה, שלושת רבעי מכונה או מכונה שלמה, אף אחד לא מחפש. אז לכאורה אם זה לא שייך. הגאון מווילנה לומד כאן, לפי תשובת הרמב״ם, הוא כותב כאן, מרן כותב, כשלא יעשה כדרך שעושה בחול ויבוא לחפש. מכאן למד הגאון מווילנה כלל. שכל דיני עובדים דחול, שימו לב טוב, יש לנו הרבה שמשתמשים בשבת במושג שקוראים אותו עובדים דחול. אל תעשה מעשה כזה, למה? דומה למעשה של חול. אומר הגאון מווילנה מכאן מקור, שכל דין עובדים דחול זה רק במקום שיכול לבוא לידי איסור תורה. שימו לב, כלל גדול מאוד בדיני עובדים דחול. כל דיני עובדים דחול שחושים שמה יבוא לעשות דבר שהוא בחול, אמרה תעשה ככה, למה זה מעשה חול? לא, זה מעשה חול, אז מה עשיתי? מה עשיתי? אז הרי מה אתה אומר? שמדבר דבר, שהילוך שלך, הדיבור או הילוך לא יהיה כהילוך חול, זה הבעיה? ממתי גזרו רבנן דברים כאלה של דרבנן, כל הגזרות של דרבנן, מה עם שם יבוא לידי איסור? תורה. איזה איסור תורה יבוא לכאן? והגאון מווילנה, כאן יבוא לאיסור של כיבוס. מכאן למדנו שכל דיני, שימו לב טוב, עובדים דחול, במתי גוזרים אותם? אם במעשה שלה יבוא לידי איסור? תורה. אבל אם לא יבוא לידי איסור תורה, גוזרים שם עובדים דחול? הרי איפה יגזרו? אם לא היה מעשה דאורייתא, אם מזה הוא לא יכול לבוא לאיסור דאורייתא, יגזרו משום עובדים דחול? לא. אז מכאן כלל גדול בידינו עכשיו, למדנו פה הלכה גדולה מאוד, שכל דיני עובדים דחול שחושים להם בשבת, זה רק דבר שממנו יכול להגיע לידי איסור תורה. כך כותב הגאון מווילנה בשם תשובת הרמב"ן, אבל אם לא יכול לבוא ממנו לידי איסור תורה, לא גזרו למעשה על עובדים דחול. איך? אני הבנתי שהוא חזר בו. איזה חדש? איזה ס... לא, אתה מדבר על שבת, נכון? אמרו לי שהיה כנס נשים. תקשיב טוב, אמרו לי שהיה כנס נשים לפני חודש וחצי בתל אביב. הוא אמר שם ש... מישהו שמע או דיבר שם? מישהו שמע? אני לא שמעתי. אני לא, זה לא עכשיו, זה לפני שנה. מה הוא אמר? הוא אמר אחרי זה, אני אומר לך אחרי מה הוא אמר. אני לא יודע, ככה אמרו. ככה אמרו. מישהו אמר לי שהוא דיבר שם באותו כנס, אמר להם, נשים צדיקות יקפידו לא להשתמש בזה. מה זה? למה הוא שאל? במכשיר הזה שהוא הזכיר עכשיו, מכשיר לחיתוך. זה בעיה של מחתך דק דק. עכשיו שמה... זה איתו. כן, עכשיו יכול להיות איסור דאורייתא. מה? לכן אסור. לא. אז הוא טוען, אני אגיד לך, הוא בספר שם משהו טען כמה דברים. אני שמעתי את השיעור הזה. כן. הוא אמר ביום טוב, לא בשבת. אין הבדל. לא, ביום טוב הוא מותר. אבל שבת הוא אסר? רגע, שבת הוא אסר? שבת, הוא לא הזכיר שבת, הוא אמר יום טוב. יום טוב זה משהו אחר. שבת. הוא אמר שבת? טוב, בספר. אבל בעל פה הוא לא אמר ככה. שאל אותו מחר, שלמה. טוב, בעל פה הוא לא אמר ככה. כן, כן. כן, כן, תשאל, כן. כן, תשאל באמת, אם באמת זה מותר בשבת. כן, כן, בסדר, תשאל באמת, אם מותר בשבת. שאל אותו שאלה, שאלו לו פה, שאלו בבעיה, עם השעון בטריה, מכני, ביום שבת מראיש. הוא כתב את זה בנקות יוסף, ש... הוא כתב לא שופי, הוא כתב להחמיר. אבל שאלתי אותו, הוא רוצה לכתוב לי איזה בכתב מטלה, כי הוא לא יתרח. הוא אומר, אני אראה לך את הנימוקים. הוא אומר, מצבר זה לא זרם. נכון, נכון. בירקות יוסף הוא כתב צחיון. כן, כן. שם הוא כתב צחיון, למה? האמת שזה פרצה.
כלומר, תלך תגיד לאנשים עכשיו, לחבות, להדליק, מחר ידליקו את המזגן גם. לא, אני יודע מה, עשו מחר. צריך לעזור. בבית שרואים דבר כזה, עכשיו תגיד לי גם בשעון מכני. גם יגידו, לא שם יודעים אם זה מכני, אה, בטרי יודעים. אני אומר, אבל בטרי. כן, לא, אני אומר, גם תגיד, גם מכני יגיד אותם חבי משהו. לא, שם היה, עולם יודע, מכני, מכני, בטרי, בטרי. לא, תעזור יגמר עכשיו. אני מתכוון בין שתי אנשים, אחד וחבי מכני, אף אחד לא יתקלקל מזה. איזה שמכני, זה מכני. אם אתה אומר לחבות בטרי, לא יתקלקלו מזה? עכשיו צריך לדעת, גם הלכה, יש דברים ש... גם הלכה שמותר, גם הלכה שמותר, צריך לדעת. לא כל דבר שמותר צריך לומר בציבור. יש אנשים נהנים להגיד דברים שמותרים בציבור. צריך לדעת שזה מכשלה גדולה. למה? אין לכולם. בציבור לעולם לא אומרים, אין למי. אין. הגמרא מרן כותב בכמה מקומות, ודבר זה לא יגיד אותו בפני עמי הארץ. עשרות מקומות. למה מרן כתב את זה? למה? מותר! מרן אומר, מותר לקחת את זה. מה יש בזה? מה אם זה מותר? תגיד לכולם, מה זה פה? התורה משתנת מאחד לרוב ולשמעון? לא. מרן כותב, אחד שישמע דבר כזה, יבוא להקל במקומות אחרים. הגמרא היה כמה מקומות, מסכת חולין ועוד מקומות, שרב הגיע למקום אחד, ראה שמקלים בדבר מסוים, מחמיר אליהם. למה? פחד שיקלו בעניינים אחרים. דבר שמקח דין מותר. אמר להם, אני אוסר לכם את זה. למה? ידע, אלה אנשים שפעמים יכולים להקל בדברים אחרים. אם זה מותר... שרבה, אמרו עליו, על השלום, שהרבה מסכים שנשים ישלפים מכנסיים. אז זה שלום. תהיה את השמועה הזו, מה היה? שאתה את השאלה, מיני או מכנסיים? ודאי, ודאי. אמרו שמותר. ודאי, ודאי. אתה פה, מאדם עימד אותנו רב. כן. בן אדם נפל לשעון של שבת, שיש בזה בטריה, נפל, מותר לקחת את הבטריה ואת השעון, להרכיב ביחד ולשים בחזרה. מה אם מתקן? לא יודע. אני גם לא יודע. הוא פלפל פה שעה עליהם. וגם אני שאלתי עוד הפעם, כבר לא שאלתי להסביר לך, עוד הפעם הוא הסביר ככה. פלפלות. פלפלאות? פלפלאות? רוב השיעור הזה הוא אמר. שמעתי אותו. שמעת. פלפלאות, פלפלאות. עכשיו נכון, שיכול להגיד, זה לא זרב, ואין פה איסור זרב, ואין פה גם נולד. יש פה בעיה שגם נולד של מוקצה, כי הרי זה יכול להיות, החשמל עצור בבטריה, נמצא בתוכו. הכל אתה צודק ואומר יפה. אבל אם הילד שלך יראה דבר כזה שאתה עושה בשבת, ומחר הוא ידליק את המפסק, אל תגיד לו למה. אל תגיד לו למה. הבנת? אל תאמר לו למה. נראה שבוע אחרי זה, ואמרת כבודו, אנחנו לא הבנו על השעון שיחזיר את הבטריה. נו, נו. עוד הפעם הוא חזר. בסדר. הרב יונה התווכח איתו, הרב יונה התווכח איתו, איך, מה אמור, לא יודע, הסביר לו מה אמור, זה... עוד פעם, גם אם זו הלכה, אני לא יודע, גם אם זו הלכה שמותר, לא עושים דבר כזה. בשבת לא עושים דבר כזה, זה יכול לקרר אותך משבת, אתה יודע, אותך זה יכול לקרר. אני לא אעשה את זה. אם אתה חלילה עושה דבר כזה, אני אומר לך שאתה מתקרר בשבת. אתה מתקרר. כן. הבנת? אתה נוגע בבטריה, ותגיד לי, ואיפה הלך דין מוקצה? אין מוקצה בשבת? ואין מוקצה בשבת, אה? אין מוקצה בשבת? מה הוא מסתם? מה אם מוקצה? אני שואל אותך בטריה, הוא לא מוקצה? אני יכול להגיד מחוץ לכבודו מזה, אמרו. טוב, לא משנה, אני לא צריך, זה לא מעניין אותי מה זה, אבל... אבל אני שואל, אבל זה לא מוקצה? אז מה איתו? לא יודע. לא יודע. אז אני אומר עוד פעם, צריך מאוד מאוד להיזהר, צריך מאוד להיזהר. אני אומר עוד פעם, חכמים יזהרו מדבריכם. כלומר, לא כל דבר שמותר, יש כלל, מה שמותר מיותר. כלומר, לא כל מה שמותר אפשר, צריך להגיד אותו. עוד פעם, יש אדם שואל, חלילה, אם בשבת קרה להוריד מפסק, עשה תנאי, שולי דלק, דברים שאומרים אותם בציבור, כאילו, גם לא הייתי אומר את זה בציבור, אבל בצד אחד שתשמע, חולה בבית, לא רוצה שידלק החשמל, מחר בבוקר, אז חולה, כאילו שולי דלק יפלו לו מה, בלילה, אז אתה מוריד מפסק, לפני שנדלק המפסק של החשמל, אז לא, אז יש מקום לדון בזה. אבל סתם להגיד, זה הלכה גורפת, הכל מותר, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, אני לא יודע כמה זה מותר. לא יודע. אני אומר לך, שיהודים שיעשו דבר כזה בשבת, יקרר אותם בשבת. אפשר בלי בטריה, אפשר לך לשבת? לא, מה פתאום, זה מתקן מנה גמור. אבל אין לו... זה מתקן מנה, מותר לתקן כלי בשבת שאין לו בטריה? אין לו בטריה. כלי בשבת, אין לו בטריה, מותר לתקן אותו? מישהו עומד. סור. רגע, טלפון, גם שעון שמכני. אז זה מדבר, אז לא מדבר. הוא אומר בטריה, זה מכניה. המכניה הוא מדבר. זה לא מכבי. מכניה הוא מדבר, מכניה. סור. זה מתקן מנה. מתקן מנה. חמוד עליו שלום יש לו תשובה, חמוד עליו שלום יש לו תשובה, אם זה מכני וצריך למלות אותו והוא עובד, אז מותר להוסיף לו עוד כמה שבלל הכי עובד. זו תשובה אחרת, לא קשור לזה. אבל ואם הוא עובד, לא. אני יכול לכוון אותו? לא. אבל פה אין... השעון הוא לא שווה גרוש בלי כיוון. למה, אתה לוקח שעון שהוא לא עובד? לא, יכול להיות שאני לא יודע פתאום
הוא אומר, נגיד, מפגר ב... אז השעון שלך לא שווה גרוש, אז הוא לא שווה גרוש. אז עכשיו תיקנת אותו, עכשיו תיקנת אותו. מה זה, אם תיקנת לו בורג או הכיוונת אותו, אמרת אותו על מתכונתו שיגיד משעה? לא משנה בטריה. אני שואל שאלה, לתקן כלי שאין בו בטריה מותר? אין בטריה, כלי שאין בו בטריה מותר לתקן? איסור דאורייתא. איסור דאורייתא. מה העניין? מתקן מנה זה איסור דאורייתא. הבנת? אז מה יעזור? ודאי שדבר אסור. היא אמרת לך, שעון שעובד ורוצים קצת למלא, לא מבטריה, מכני, שאתה רוצה להטעין אותו קצת לפני שיגמר לו הקפיץ שלו, אתה רוצה למתוח לו את הקפיץ עוד קצת, אם השעון עובד, זה מותר. למה? מה? אז נשלח אותו לישון. נשלח אותו לישון. פיקוח הנפש, נשלח אותו לישון. בגלל שפיקוח הנפש יעשה איסורי שבת, חלילה וחס, ודאי שאסור. ודאי שאסור. טוב. נחזור לעניין שלנו. כותב רבי יוסף חיים לרב פעלים, אם אדם עבר וכיבס בשבת את הבגד הזה וכיבס אותו, נכון, אז אסור לו ללבוש את זה לעולם. ככה תראו כמה זה חמור. למה? כי חיבוס זה יסוד דאורייתא. עכשיו מה זה לעולם? לעולם גם במוצא שבת? לעולם זה גם מוצא שבת. לעולם, רק רגע. לך, אתה אסור לך לעולם. תביא את זה לברוכו. רגע, לך אסור, רגע, חכה לאט לאט, כך כתב ברב פעלים. ושם הוא עושה וכתב וגם לא מועיל, אם הוא יחזור וילכלך את הבגד ויחבס אותו פעם נוספת, כביכול כמו פנים חדשות באו לכאן, גם זה לא יעזור. למה? כי פה נעשתה מלאכת כיבוס, כך כותב ברב פעלים. מה נעשה? בבנישן הוא חזר בו. ושם הוא כתב שיועיל ללכלך אותו בחזרה, כלומר, שימו לב טוב, בגד שנעשה במלאכה ודאורייתא מותר בשבת ללבוש אותו? חיבסת בגד בשבת מותר ללבוש אותו? אז קודם כל בשבת צריך ללבוש פיג'מה. אם אין לך מכנסיים אחרים, צריך להוריד את המכנס או את החולצה, להישאר עם פיג'מה. אם אין לך בגד אחרים, יש לך תלבש, אבל את זה אסור ללבוש בשבת. מוצא שבת, איך מתקנים את הבגד הזה, ככה כותב בן ישעי? ילכלך אותו בחזרה. כמו שפחות יותר, כמו שהבגד יצטרך כיבוס, ואז יחבס אותו ואחר כביסה יהיה מותר. הוא יתן למישהו שילבש, אחר כך הוא ייקח ילבש? לא, צריך ללכלך אותו, ללכלך. הוא לובש כבר ים מלוכלך? אם מלוכלך, אז בסדר. אם מלוכלך, אני לא יודע מה זה, אם מלוכלך, עוד פעם, אם מלוכלך, בסדר, לא מלוכלך, לא בסדר. פשוט מאוד, מלוכלך תעשה, אם לא מלוכלך, לא. עכשיו, אני עובר לשאלה, שתחילת הסעיף. שומע חכם, זה שעה שתיים, זה שעה שתיים, תשאל אותו מי נפטר ומי חי, זה בשעה שתיים, ברוך השם, כולכם חיים היום, טוב, זה אחרי השתיים, תשאלו עכשיו דברי תורה זה חיות, טוב, מרן כותב, מי שנתלך לך ידו, מקנח אותו בזנב הסוס ובזנב הפרה, שאלנו, זה בעיה של מוקצה בכלל, זה בעלי חיים. אז אני יכול לקנח את היד שלו בבעלי חיים? אסור גם להישען על הסוס. למה? משתמש בבעלי חיים. למה אסור לרכב על בעלי חיים? למה אסור? שמה. שמה מה? שמה? ייקח מקל להניג אותה. יכתוב איזה ענף של דקל, להרביץ בה שתלך מהר. ואם ישים שומר זה עוזר? למה בנר זה עוזר? בנר. אתה קורא לאור הנר, אם יש שומר לידך זה מועיל. שם יתה, אבל אם יש שומר מותר, נכון? גם פה, אני אקח איתי עוד שומר, יש גיח עלי שדי לכתוב ענף. למה שומר לא עוזר? למה לא? השליח עומד איתך, זה לא יועיל, השומר. מה? אם השומר עומד איתך, זה לא יועיל. אז אנחנו פה שלנו עסוקים ברכיבה. אז זה יעזור. למה? אבל אתה נהג, אתה יושב קדימה, אתה נהג, הוא אחריך לא נהג, נכון? רגע, אבל אתה נהג, ראשון נהג, השני רוכב אחריו, אז שתיהם לא עסוקים אותו עיין, מה הבעיה? לגזר, שמה שהוא יסתכל, קודם כל יושב אחריו, שמה הוא יסתכל בצד אחד, השני יכתוב מהצד השני. זה יסתכל ימין, הוא יסתכל שמאל, יורד מהצד השני עליו, הוא לא יכול להסתכל גם פה וגם פה. אתה מבין? אז לכן, יש שישה שבעתי רוצים, זה רק זה, אגב, זה לא הנושא שלנו, לכן פה לא יעזור שומר. על רכיבה של בהמה לא יעזור שונה. על כל פנים, הרכיבה, ההשתמשות בבעלי החיים היא איסור של השתמשות בבעלי החיים לשום שם הגזירה שם היתלוש. אז לכאורה איך מותר בכלל עכשיו נשאל שאלה אחרת, מישהו נגוע במוקצה בכלל. אז ענף של הסוס זה מוקצה. איזה כמות בריאות?
כבוד בריאות זה רק שירותים, בית הכיסא. זה ילכלך לו במלט קצת, שיקנע את זה במפה שלו. אבל למה בזנב הסוס? בבגדים שלו שיקנע את זה, למה בזנב הסוס? כן, כבוד הבריאות פרושו, זה אם מתפנה בית הכיסא, צריך לנקות עצמו, איך עצם בית הכיסא? אל נקות, תראו, לא מוקצה שם, זה נכון. מה קשור נושא את עצמו? מה נושא את עצמו? מותר לשלוש בעלי החיים כחיים נושא את עצמו? השם ירחם. אז אין איסור לשלוש בעלי החיים? אז אני מדבר עכשיו על סוס, אתה אומר לי תינוק. מדבר עכשיו על סוס. אבל קראם שהוא מותר. אני שואל אבל למה? זנב שלו. זנב שלו מה זה? זנב שלו, כן. זנב שלו זה משתמש בעלי החיים, איך מותר? זה כמו צמר גפן. אני לא יודע מה צמר גפן, אני יודע שנגעת לו באוזן שלו מותר למשוך? את האוזן של הסוס מותר למשוך? אסור. מה ההבדל? סרט תוספת שבת כותב כמה מדובר בזנב תלוש. לא, זה לא חשוב. לא, להבדיל, אני מקווה שכמה חידה כזאת. בסדר, כן, פה מדובר בזנב תלוש. ואם זה בזנב תלוש, אז אין שום מה שמוקצה, מה אתה רוצה? אני אבין מה אנשים. כי תבין לבד, זה מוקצה, אם זה מוקצה, איך אתה נוגע? לא, כאילו מדברים על חיים. בסדר, כך כותב ספר תוספת שבת שכמלה בזנב תלוש, וממילא במחובו ודאי שדבר יהיה אסור. כל בן אדם לא יבין ככה. אביור הלכה פה, אביור הלכה פה אומר... איך העולם, שהוא תלוש או לא? אביור הלכה כותב כאן, ויש להם בדבריו של הרב תוספת שבת, לא מצאנו זה בשום פוסק. לא מצאנו. ומתי שמרנו דבר כזנב תלוש? פשט מראה משמעה, בזנב מחובה. כך משמעה. אז הרב אביור הלכה יש לו מהלך אחר, מעניין מאוד. זאת אומרת, אפשר שהשיער זה לא נקרא גוף הבהמה. שיער זה דבר נפרד. יש את גוף הבהמה, כן. והשיער שלה הוא דבר נפרד. אתה צודק, כל אתה צודק. אבל הוא אומר, זה לא גוף הבהמה. אסור רבותו להשתמש, זה חידוש גדול, מה שכתוב בביאור הלכה. הוא אומר, אסור החיים להשתמש בהמה. בגוף הבהמה זה כן, אבל בזנב הבהמה, שזה כביכול חלק נפרד, הוא לא מחבר לו, כן. אבל זה, השיער של הבהמה אינו גוף הבהמה. לכן יהיה מותר. בסוף הביאור הלכה מסיים וצריך עיון. כלומר זה דבר קשה. תשמע טוב, תשמע טוב. אפשר שלא אסרו על גופן דה בעלי חיים ולא בסערן שמחובר להם, זה לא חשוב כי גופן בזה. כלומר, הגזרה הייתה ששימוש בעלי חיים, אתה נשאר על הדופן של הבהמה, על הגצד שלה, רוכב עליה, אבל בזנב לא משתמשים אחרי. מי אומר את החידוש הזה? הביאור הלכה. בסוף... אם אין לו חיות, אחרי יום ומיים, שבוע, זה מתייבש, אין דבר כזה. לא, לא, הוא אומר, לא גזרו, לא גזרו. אין גזרו שתמש... הרי מה כזה? ראשי מעלה והתלוש. אתה בדרך כלל לא משתמש בזנב הבהמה, אתה משתמש בגוף הבהמה. אדם שרוכב, משתמש בזנב? לא. נשען היה בצד, רוכב על גבה, זה כן. אין גזרו, אתה משתמש בגוף הבהמה. אבל הוא אומר, אפשר ששער הבהמה, זה לא חשיב, כי גוף הבהמה לגבי הגזרה הזאת. הרב ביאור הלכה מסיים, וצריך, עכשיו מה זה מנוי לבך כותב, זה תירוץ שלישי נגיד לכם עכשיו, כותב, שאפשר, כמה שהיו רגילים בזמנם, לקנע בזנב הסוס והפרה, היו רגילים, אלה אנשים שיש להם סוסים ופרות, היו רגילים לקנע את הידיים שנדבק לה קצת טיט ביד, זה הרגילות הייתה, אז זה מותר. זה נעשה כדבר שמיועד לכך ומיועד לכך. היו רגילים, הוא רוצה לקנע את הידיים שלו, הולך לזנב של הסוס בחצר, וקנע את הידיים שלו שם. אז כמה שהדבר הזה למעשה הוא מיועד לכך, אז אין בזה שום מוקצה בכלל. כל מה שמוקצה זה שדבר שלא מיועד, אבל זה לא מיועד לכאן, ולכן הדבר יהיה מותר. טוב, יש דבר מאוד מעניין. הרב משה לוי עליו השלום, תירוץ גאוני מאוד, הוא כותב, למה אסור לטלטל קצת מהמוקצה? אני קצת לא רוצה להזיז אותו, מה קרה? אני לא ארים אותו, אני רק אזיז אותו קצת. מה הבעיה? על כל הבא שמוצא, שמה תוציא אותו, נכון? אני אזיז אותו קצת. מה הבא? גזירה שמה יוציא את כולו. אתה נשחק איתו להזיז את המוקצה, אתה תיקח אותו עוד רגע, תיקח אותו לגמרי. אז בקצתו עתו כולו. שמע רבי שלמה? בקצתו עתו כולו. הוא אומר, בעלי חיים תזיז לו את הזנה, אם סוס תזיז לו את הזנה, מה אתה רוצה להרים אותו עכשיו? אתה לא יכול להרים אותו. לא, אבל הגזירה שמה יניע את כולו. אבל פה זה לא שייך, זה חידוש גדול מה שהוא כותב, זה גם חידוש גדול, אבל זה למעשה מה שהוא כותב, לכן הדבר מותר. הרב בן ציון עליו השלום, וזה תירוץ שמיישב את הכל. הוא אומר, יש לחלק, הרי לכאורה, מרן כאן כותב שטלטול חלקי מותר או אסור? מותר. זנב אסור זה טלטול חלקי. למה הסוס עובד על מקומו, על מכונו, ואני רק נוגע במה? בזנב שלו. בשלמה זה טלטול חלקי או טלטול מלא?
זנב, טלטול חלקי או טלטול מלא? לא, הוא מחובר. כן, מחובר. טלטול חלקי או טלטול מלא? אני חושב שזה מלא. יפה? אני חושב שזה מלא. מלא, מלא. מלא אם הוא תלוש. אז הוא עומד, לא זז מילימטר. אתה... רק תיגע בו יזוז. לא, בזנב אתה יקרה כלום. אתה נוגע בו בזנב. הוא לא ירגיש. לא יזוז. מלא. זה טלטול חלקי. למה? כי הסוס עומד. עומד, אבל... אני מזיז לו את הזנב. אני רק את הזנב מזיז לו. אבל מה ההבדל אם אני נוגע בזנב אם זה מחובר, אם הוא עומד ואני נוגע בפרץ? אז אני מסביר. אני לא עכשיו, זה הבור הלכה מה שכותב, שעשה נחשב לא כגוף הבהמה. זה מצוי, זה מצוי. ודאי שהיה מצוי. אני לא סתם חותר לזה. החכם הזה אומר שאין לנו סוסים בחצר. אני כבר אגיע למה שמצוי, דגים המקרר. כבר נגיע לדגים המקרר. מהסוס נגיע לדגים המקרר. עכשיו לאט לאט. אז חמיצון עליו השלום עשה סתירה בדברי מרן. מרן בסימן שי"ד סעיף ט' כותב, אסור להעצים העיניים של המת. רוצה לסגור את העיניים של המת? אסור, למה? מוקצה. אתה מזיז חלק מהמת. המת שלם, כל גופו לא זז. אבל מה אתה מזיז לו? את העיניים. הנה טלטול מקצת, מה מרן אומר שמותר אסור? אסור. שם כותב מרן, אסור להעצים את העיניים של המת. וכאילו כאן כותב מרן, זנב והסוס מותר. אתה גם, אתה מזיז חלק מהמוקצה. אז זה סתירה במרן. זה סתירה במרן. מרן כותב כאן אצלנו שמה לנגוע בחלק מהמוקצה, בלי שהמוקצה זז. מרן פה כותב שמותר. זה נקרא טלטול חלקי. ואילו מרן כותב בשין י"א סעיף ט' להעצים עיניו של מת, טלטול חלקי אסור. אז זה סתירה במרן. הרב עליו השלום הביא תירוץ נפלא ביותר. נפלא ביותר. ועוד דבר, הרב הביא עוד קושיה. שם כתוב שבשבת מותר להלעית, להכניס אוכל לפי הבהמה בשבת, להביס אותו. למה? אתה מזיז את הראש שלו, אתה מטלטל אותו קצת. לא, צער בעלי חיים, מה, לא ניתן לו לאכול? ימות, צער בעלי חיים, דאורייתא. לא נורא, זה עשתה קצת לא נוחה. משמע, כל זה בגלל צער בעלי חיים. אבל אילולא צער בעלי חיים, מותר להזיז לו קצת את הראש? אסור. אז יש לנו שתי מקורות במרן, גמרא בשבת, ואחד זה מרן הביא את זה בשולחן ערוך, שאסור להזיז טלטול חלקי. ולמה כאן מרן מתיר? חמיצון עליו השלום מביא מסברה שלו. אחר כך אני מצאתי, לאחר כמה שנים, לאחר הרבה שנים, אולי אחרי 20 שנה, יש ספר שביתת השבת. מצאתי את החילוק של חמיציון, זה חכם שהיה לפני 110 שנה כמעט, לפני 110 שנה, הוא כותב מפורש את החילוק של חמיצון, הוא זכה לכוון לדעתו של אותו חכם. אבל מביא זה מסברה שלו. אבל את החילוק הזה. יש הבדל אם אתה מטלטל, טלטול חלקי לצורך דבר המותר, או לצורך דבר האסור. אם אתה מטלטל לצורך דבר אסור, כמו להעצים העיניו של המת, לצורך דבר אסור, תועלת המת. או כדי להביס את הבהמה, זה הבהמה היא מוקצה. זה אסור. טלטול חלקי לצורך דבר אסור, זה אסור. אבל אם אתה עושה טלטול חלקי, שימי לב יסוד גדול. לצורך דבר המותר. מה זה המותר? אני רוצה לקנח את הידיים שלי. נקות אותם. אני בינתיים מזיז את הזנב של הסוס בזמן. טלטול חלקי, אבל לצורך דבר המותר, זה מותר. פה הרב למד שמותר לפתוח דלת של מכונית בשבת במקור שלא רואים. אדם שחט תלית שלו באוטו, האוטו זה מוקצה, הוא רוצה לפתח את הדלת, אבל האוטו לא זז, אבל מה נפתח? הדלת, אבל זה טיטול חלקי, אתה מטלטל את הדלת, אבל מה לצורך דבר המותר, הוא רוצה להוציא את התלית שהוא שחט בשבת באוטו, כן? כמובן שאין הזעקות ונורות לא נדלקות, כלומר האוטו מנוטרל לגמרי, אוטו אנטיזכי של פעם, ישר, כמעט זה לא שייך, כן? אבל אם יש דבר כזה, אבל זה נקרא טיטול חלקי לצורך דבר המותר, טיטול חלקי לצורך דבר המותר, זה מותר. זה יסוד גדול. לפי זה, יהיה מובן לנו עכשיו, אם אדם בשבת יש לו במקפיא, יש לו דגים חיים, שהם מוקצה לכל הדעות, יש לו בורים, דגים חיים, שזה מי אוכל אותו חי? רק קניבלים אוכלים אותו חי. מסתכלים עכשיו על רוב העולם. רוב העולם אוכל בורי חי? מי יכול לאכול? אף אחד לא יכול לאכול דבר כזה. אמרתי, בהמות אוכלים, קניבלים אוכלים, אבל בני אדם לא אוכלים. עכשיו, יש לך דבר כזה במקפיא, אתה רוצה למשוך את החלה, ואגב זה אתה גם מזיז גם כן את הדגים האלה. אז אני עושה את המזיז אותו טלטול חלקי, זה נקרא טלטול מן הצד. אבל לצורך לצור דבר, המותר, מה זה המותר? אני רוצה את מה? את החלה. שומע, אתה רוצה את החלה. אז פה יצא לנו יסוד גדול, שאתה מזיז חלק מהמוקצה, אבל המטרי, דבר המותר, שאני רוצה כאן למשוך את החלה מהמקפיא, ואז הדגים קצת יזוזו במקרה, אז נקרא טלטול חלקי, אבל לצורך דבר, המותר. טלטול חלקי לצורך דבר המותר, מותר. ואם אתה רוצה לטלטל לצורך דבר האסור, כלומר אתה מטלטל דבר, אבל המטרה שלך בטלטול הזה כדי שהדגים לא ייפלו. אתה דוגמה, מזיז קצת החלה לצד, כדי לפחד שהדגים עוד רגע נחיתו מהמקפיא, ייפלו לרצפה מהמקפיא למעלה, ייפלו. אתה מזיז את החלה, דוחף אותה איתו, כדי שמה? שהדגים לא ייפלו. עוד דקה הם נוחתים, אתה מכניס אותם כביכול בצד. זה נקרא טלטול מן הצד לצורך דבר האסור. למה אתה רוצה לדאוג עכשיו?
לדגים שלא יפלו. אז כשאתה מטלטל לצורך דבר אסור, גם תטלטל כי אסור. בזה הכל בעל מקומו בשלום. כל הסתירות במרן מיושב, תירוץ נפלא, ממש נפלא מאוד, מתוק מדבש, תירוצו שלך מצוין עליו השלום, שתלוי למה המטרה של הטלטול. ולכן, הוא כותב מרן נפלא מאוד. לא כמו ביור הלכה שכותב, לא כמו תוספת שבת שכותב, זנב תלוש, לא, זנב מחובר אפילו, מחובר לגמרי. כשאני מקנח את הידיים בזנב אסור, זה נקרא טלטול מן הצד, לצורך מה לצורך דבר, המותר. כינוח היד שלי זה דבר המותר, ממילא טלטול מן הצד, לצורך דבר המותר, הדבר מותר לכתחילה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.